בני ברק 3 בצהריים, בעמותת חסדי נעמי נשלמות ההכנות לקראת צו השעה. עגבניות חינם אין כסף, 2 טונות עגבניות יחולקו כאן בימים הקרובים. בחינם, בחינם, זה האחדות של עם ישראל וזה היופי שבדבר, שהחקלאים נותנים בחינם. השבוע לא פנינו, המחיר עלה. לנוכח המחיר בשווקים זוהי ללא ספק גמילות חסדים של ממש. משפחות ברוכות ילדים הוזמנו לקחת, מתנדבים ארזו שקיות שנשלחו לבתים, כך זה יימשך עד שתבוטל הגזרה שהמחיר השפוי יחזור לעגבנייה. כואב לעשות מעגבנייה, כואב, זה כל כך יקר שחבל לעשות מזה סלט עגבניות. אבל מהר מאוד בית התמחוי התרוקן, כמות גדולה של עגבניות נותרה ללא דורש. הנוכחות של צוות הצילום שלנו במקום כנראה הרתיע, אז התרחקנו לרחוב הסמוך, שם אצל הירקן מצאנו אנשים קונים עגבניות רקובות. העיקר לשלם פחות. הזהב האדום, העגבנייה מטלטלת שוקי הירקות, אנחנו רואים פה את המחיר, וזה עוד נחשב זול, ראינו מחירים גם הרבה יותר גבוהים מזה. בית התמחוי היה ריק, למרות שחילקו עגבניות חינם כאן, דווקא אנשים באים לקנות. מוזר. ובעמותת חסדי נעמי עדיין ריק ובהיעדר נזקקים, ראשי העמותה החלו לאכול עגבניות בעצמם. רק את הקטנות כמובן. השם, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. איזה טעם יש לשלושה שקלים האלה? על הפנים.